שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. נכון, תמיד שאתם רואים סרטונים, אז אתם שומעים מה שעשה בעל הסרטון. נגיד, אם זה סרטון של מוזיקה, אז אתם שומעים את המוזיקה. אם זה סרטון של סטנדאפ, אתם שומעים את הסטנדאפ שעושה מי שמצולם בסרטון. הרבה לא יודעים את זה, אבל יש טכנולוגיה חדישה שמאפשרת לבעל הסרטון, הבן אדם שבסרטון, שמצולם בסרטון, לשמוע את הצופים שלו. ואני השגתי את הטכנולוגיה הזאת. זה בעצם אוזניות עם תוכנה מיוחדת. אני אפעיל את זה. הנה יש מנורה, תראו, אם אני סוגר אז אין מנורה. אתם רואים? פתחתי, יפה. עכשיו אני אשים את זה ואני אשמע אתכם. כן, זה עובד. אני שומע מה שאתם עושים, מה שאתם אומרים. אני שומע כל מה שקורה שם אצלכם, באזור. שמעתי הכל. יפה מאוד. אבא קריר מאזין לכם. אז תהיו ילדים טובים ואל תעשו שטויות ותישארו בבית ספר ואל תשתמשו בסמים ואל תשתו אלכוהול ותהיו ילדים טובים כי אבא קריר מאזין לכם. תודה על הצפייה, להתראות.